ראשון בתחילת שנות ה-2000 נולד הנסיך עם פנס בין העיניים. בשושלת חג'אג' הוא הבכור מהנכדים, לא יורד לו החיוך מהפנים. תמיד הוא מתעצבן שמבקשים ממנו לעשות, הוא מתעצבן שיש לו שיעורים ומטלות, הוא מתעצבן, הוא מתלונן למה תמיד אני, הוא מתעצבן, ואז מתייפן. ואך פתאום קרא משה ולא אמר, כן הוא אמר, אולי תשקיע בלימודים קצת, כי ממחר אתה בלי מחשב נשאר. אתה חזק בסטייל, חזק בסטייל, אתה חזק בסטייל, חזק בסטייל, אתה חזק בסטייל. שעות מול המחשב, הוא מבלה עם אייפון, מדבר עם חברים, הוא מחובר, הוא עם כולם. פתאום מהמקלחת הוא יצא עם החלוק ובדק הוא את הלוק. משקיע הוא בטניס, מבלה עם חברים. אוהב הוא לעשות רק חיים משוגעים. כבר לא פורט גיטרה, הוא פורט על עצבים, הוא מציג, הוא לאחים. ואז פתאום התגלה לו אמא ואמרה, כן היא אמרה, הכי חשוב שתדע